מחשבה. יש לי עדיין קושי עם התחושה של הכאב בגוף. מחשבה. רק מה, שנייה, התשומת לב החוצה, רק אם תישארו רגע, תאפשרו לתשומת לב לנוח, ואתם תראו שזה מחשבה וזה מחשבה, אתם תראו שהמחשבה עוברת, מופיעה בתוך החלל של עצמכם, לא? אז מי אתם? המחשבה או החלל? החווה? לא. אם אני, אם זה חווה זה אני. אם זה חוויה, אין אני. נכון? תמיד אני חווה משהו. חוויה היא לא של משהו, זה חוויה של עצמי. גם זה משחקי מילים, רק המשחק מילים מצביע יותר קרוב לחזרה לעצמך. בכל זאת שאנחנו ישבנו קודם במדיטציה, היה לי כאבים ממש חזקים בגוף, ואני ניסיתי לא להתייחס לזה, אלא פשוט אמרתי, אולי ככל שאני אעמיק פנימה, אני לא אחוש את הכאב. ככה התייחסת לזה. מה? ברגע שניסיתי... ניסיתי לי למצוא, אבל ראיתי ששום דבר לא עובד. בסוף ראיתי שרק אני חייבת כל הזמן לזוז, כי רק בדרך הזאת הכאב קצת נחלש. אז מה זה היה? בעצם כל מה שתיארת זה תגובתיות. נכון. בעצם אבל... התגובתיות שימרה את הכאב. אבל... ישבתי הרבה זמן בלי להגיב ובלי לעשות כלום, ורק אחרי שראיתי שזה עדיין ממשיך ממש להציק לי, חיפשתי דרך, שזה התגובתיות, איך להקל על עצמי כדי שה... להקל על מי? כדי, אוקיי. על מי? בואי נבדוק, על מי רצית להקל? על המחשבה אני. אז ניסית להקל על המחשבה, למרות שהמחשבה נעה בחופשיות בתוך עצמך, לגוף באמת לא שינה, אז זה הייתה רק תגובתיות. רק עכשיו, נניח הייתי בא ואומר, טוב, בואי ניקח את זה עד הסוף, הייתי קושר אותך בלי לזוז. אין לך שום ברירה. כל מה שהיית פוגשת זאת, רק את המחשבות ואת התגובתיות, ואם היה לך מספיק נוכחות, זה היה עובר, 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 וכל התגובתיות הזאת, בעצם מה שקורה לה, היא נשרפת, משתחררת. זה נכון, חוויתי את זה בריטריט, כשלא זזתי מה הזמן, ועכשיו כאילו לא עשינו סטילנס, אז אני הרשיתי לעצמי לזוז, כי בסדר. אני בדרך כלל לא מרשה לעצמי לזוז גם שכואב לי, ואז זה לפעמים מפריע לי להיות מרוכזת ב... אוקיי. אז בואו ניקח את זה קצת עם יותר הבנה ורקות. זה לא כל כך משנה אם הרשיתי לעצמי לזוז או לא לזוז. זה יותר מעניין אותי כשעולה משהו כזה, לבדוק ולהתבונן לתוך זה ובאמת לחקור. עכשיו, מכיוון שלא יכל לחקור, כן. מה לחקור כאילו? מי מרגיש את לא יכלת לחקור, את יודעת למה? כי היית בתגובתיות. כן. התודעה הייתה בתגובתיות. כשהיא בתגובתיות, אין לה יותר את היכולת לבחון. אז יש גם דרך לעבוד עם זה. עוד קצת להתמסר. קצת להישאר. להסתכל על זה. כן, קצת אני אהיה עם זה. בלי לנסות שום דבר. אני נשאר בפוזיציה, כן? אז אני מתמסר למציאות כמו שהיא, אני לא מנסה כלום יותר. מנטלית אני עוזב את זה, זהו. כי היא בתגובה לא יכול להיכנס שם לעשות שום חקירה, ואם לא חוויתם את זה, אתם תחוו שיש מצבים שהתודעה כל כך בתגובה, אין לעשות עבודה מנטלית, תשכחו מזה, כן? עכשיו, רק יש לכם תמיד... עוגן, זה היא בתגובה לאיזה רעיון או תחושה, נכון? אז תישארו עם היעדר תזוזה. מה שקורה לה, אם נשארים מספיק, התגובתיות, בגלל שזה רק גל, הוא מסתובב, אני מתאר את זה, מסתובב, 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 רק מה שקורה לו זה מסתובב כמו על פריילוף. אין, זה לא הולך לשום מקום, כי בעצם אין אף אחד שמשתף עם זה פעולה, נכון? ניוטרל.
ניוטרל. מה שקורה לו, התגובתיות נחלשת, נחלשת ונעלמת. כשאני לא זזכיר... והיא גם נחלשת אחרי זה ביום יום בחיים, כשהיא עולה ואתם יכולים רק להסתכל על זה בלי לזוז. זה סטיבס. בזה בלי לזוז. בלי לזוז. בעצם גם אז היא נחלשת. אז מה זה אומר? זה קצת, זה, אני קורא לזה